שלום, שמי אלעד גולדשטיין ואני שמח להציג בפניכם משחק נוסף, שמיכת טלאים. שמיכת טלאים הינה הגרסה העברית של משחק הטור השבחים, פאצ'וורק. שמיכת טלאים הינה משחק המיועד לשני שחקנים לגילאי 8 ומעלה, וניתן ללמדו בכ-5 דקות, וכל משחק אורך כ-15 דקות. במשחק עצמו כל שחקן ינסה ליצור את שמיכת טלאים הטובה ביותר, תוך שימוש בכפתורים שעומדים לרשותו ובזמן. בכל תור שחקן יוכל לעשות אחת משני הפעולות הבאות. הוא יוכל לרכוש את אחת מפיסות הבד העומדות בסמוך לסמן המשחק. הוא יצטרך לשלם עליהם בכפתורים ובזמן. כאשר הוא ירכוש אותם הוא יוכל להניח אותו על גבי לוח השמיכה שלו. כך. הוא כמובן בתורים הבאים הוא ינסה לרכוש עוד ועוד פיסות על מנת ליצור את השמיכה הטובה ביותר. דבר שני שנוסף שהשחקן יוכל לעשות, הוא יוכל למעשה רק להזיז את סמן הזמן שלו, ובתמורה עבור כל מיקום שהוא עובר הוא יקבל כפתור נוסף. המשחק נגמר כאשר שני סמני המשחק מגיעים לסוף לוח הזמן. השחקן שלו יש את השמיכה הגדולה ביותר ויהיה לו בסופו של דבר הכי הרבה כפתורים שירוויח במהלך המשחק, הוא זה שינצח. תודה רבה שצפיתם, מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון.